היי, היי! כולם לשתוק ולשכב עם הפנים לרצפה. יאללה, עכשיו בזריז. לא יקום ולא יהיה. אני מעריכה את התכנון, ההשקעה והיד הקשה, אבל ממש בעוד כמה דקות התחיל פה טקס חצי היובל לסלמה ירין, והסלבס, בוגרי בית הספר המכובדים, כבר עומדים בפתח. מה אתה עושה, חביבי? אתה מקבל פתק לאורם? חתולי חמודי יעבור ביניכם עכשיו עם סלסילה. אני מבקשת מכם לשים בת הסלולרים שלכם. כולם. עכשיו, אני שנייה רק מעלה סטורי, בסדר? רק רגע. קוקי. רגע, נו, אז אני בודק לייקים, טוב? רגע. קוקי, תן לו את הטלפון. נו. מזל גדול היה לפוקי שדווקא היום היא חטפה תגובה אלרגית חריפה לשיכור רוגולה. נועה, קירל, בוא אליי. אני אלך במקומה. אוי, אני נורא נרגשת מהמחווה הרומנטית, אבל אתה לא רלוונטי. יאללה, נועה, תרגי את הגרופיז. יהיה בסדר, אל תדאגו. שמעתם אותה? הקול שלך. הוא מוכר לי. לא נראה לי. אייפון אליי, בבקשה. אליי, אליי. תודה. וזה מה שאת אומרת. משטרת ישראל, זאת נועה קירן, אני רוצה לדווח על אירוע חטיפה בתיכון סלמה ירין. אוקיי, אז אני אחכה על הקו עד שמישהו יתפנה לקחת את השיחה שלי.